אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של ברוכים נדל"ן. הפעם אנחנו נדבר על האתר שכל הישראלים מכירים, זילו. אתה רוצה לספר בקצרה על מה אנחנו הולכים לדבר בו? כן, בחרנו לעשות בעצם סרטון לאתר הזה, כי זה אתר שבעצם רוב המשקיעים, גם יזמים, אבל בעיקר משקיעים, נשענים עליו, והוא בעצם הוורדיקט הסופי. תראו כמה שווה בית, כמה כל דבר שם הוא מאוד מוחלט, אז היום אנחנו נסביר קצת על האתר בצורה די מפורטת, אבל כיוון שהוא מאוד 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 עשיר, עם המון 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 לינקים, ניכנס לדברים הקריטיים יותר, ונסביר למה הרבה דברים אי אפשר להישען עליהם, ועל מה כן אפשר להישען. תראו את הסרטון, ולדעתי הוא יעשיר אתכם בידע. תהנו. הרבה אוהבים להסתכל באתר הזה. לצערנו, האתר הזה, הרבה פעמים המידע בו חסר והוא לא תמיד מדויק. שמחתנו, יש פה המון המון מידע שכן אפשר להשתמש בו. תמיד אמרנו את זה גם בסרטונים, זה לקחת את האתר הזה כפרמטר אחד מיני הרבה פרמטרים לניתוח של עסקה או ניתוח של אזור, איך שאתם רוצים להסתכל על זה. אז הנה האתר, בעצם אנחנו נכנסים לאתר זילו. אם נסתכל פה שיש לכם מספר פרמטרים, אתם מתייחסים לנושא של שכירות, אם זה נושא של, של קנייה, יש נושא של שכירות שאנחנו יותר אוהבים להשתמש ברנטומטר, אבל אפשר להסתכל כי הרבה פעמים כן הם חופפים. נושא של קנייה של בית, מחירה של בית, באיזה מחירים למכור, ונושא של הערכות. בדרך כלל, אפשר דרך אגב גם למעלה לראות את כל הדברים האלה, יש פה עוד המון המון פרמטרים, אני לא רוצה להיכנס לזה כי אז הסרטון הזה יהיה כאורך הגלות. אוקיי? אנחנו מתייחסים לנושא של ביי, כי זה מה שמעניין אותנו כמשקיע בדרך כלל. אני אקח כרגע נכס באזור שאנחנו עובדים, בגרינסבורו. הנכס הזה, אתם יכולים לראות שיש לכם שתי אופציות, Public View ו-Owner View. אני כרגע לא נכנס ל-Owner, אחרי זה אני אכנס ל-Owner, אני אכנס ל-Public. אוקיי? בכללי, זה מה שיפתח לכם ברגע שתקישו את הנכס. יש לכם תמונה של הנכס, תמונות של הנכס יותר נכון, זה מאוד תלוי במה הותקן. אני מתחיל לרדת למטה קצת. אתם יכולים לראות שיש פה את המידע על כמה חדרים, כמה חדרי שינה, כמה חדרי אמבטיה, מה גודל הנכס הבנוי, אוקיי, למגורים. פה יש את הכתובת. מתי מכרו את הנכס? אתם יכולים לראות, זה ב-22.1.2019, ארה״ב, אתם יודעים, קודם כל מופיע החודש, אחרי זה מופיע התאריך עצמו, היום. למעלה מחיר סגירה, לא כולל שיפוץ, לא כולל עמלה, לא כולל כל העלויות הנלוות. בסדר, אם היה פה שיפוץ של 30,000 דולר, אין לכם את המידע הזה פה, וזה חשוב לקחת את זה כבר פה בחשבון, ושזה הרבה יזמים לא אוהבים את זילו, והרבה בכלל אנשים שמתעסקים בנדלן יודעים שזילו לא מדויק, כי הוא לא מחשב את הדברים האלה. אוקיי, נושא של מורגג' אני לא נכנס לזה, נושא של חישוב של משכנתאות, ואנחנו מתחילים לרדת ויש לכם קצת מידע פה על הנכס. המידע הזה זה דרך אגב מידע שנכתב בדרך כלל על ידי האונר. זה יכול להיות מתווך שרושם את המידע הזה, זה יכול להיות אתם שתרשמו את המידע הזה, אם קניתם נכס או אם אתם יזמים, אתם יכולים להכניס את המידע. אפשר לאט לאט לרדת, להתחיל לגלול ולקבל קצת מידע על הבית. אוקיי? על איזה סוג של בית זה, מתי הוא נבנה, אם אינו אין חנייה, מה גודל הלוט. אוקיי? אני לא נכנס לזה כרגע לעומק, אבל אפשר לראות שיש פה מידע ממש עשיר יחסית, זה מאוד תלוי מה הזינו ואם ההזנה היא מדויקת, ומיד אנחנו ניכנס גם לנושא של ההזנות, זה בצד של האונר למעלה. מתחילים לגלול למטה בזילו, אוקיי? עוד אתרים, מה שיפה בזילו, שהוא נותן לכם לינקים לעוד הרבה אתרים. אז אוקיי, יש לנו את ה-County Website. County Website, בעצם אתם יכולים להיכנס לאתר של המחוז, פה במקרה הזה זה גילפורד, ולקבל גם פה מידע על הבית עצמו. אני לא אכנס לזה כרגע, בסדר, זה סרטון בפני עצמו, אבל ממש אתם יכולים לראות מה המחוז, איזה מידע הוא נותן, איך הוא מעריך את התשלום של המיסים. פה יש עוד הרבה דברים, דרך אגב, גם פה Land, Deeds, אנחנו דיברנו על זה בסרטון כבר בפני עצמו. אוקיי, אנחנו ממשיכים בזילו, למטה. אוקיי, home value הוא מתייחס מבחינתו כמה שווה הבית. שוב, דגש, שימו לב, הוא מעריך את הבית הזה ב-70,000 דולר, כאשר הערכה שלו לא מסתמכת אם יש שיפוץ, אין שיפוץ, מה מצב הנכס. וזה דבר מאוד מאוד קריטי, בבתים יד שנייה, לא בבתים יד ראשונה.